כאן שובל ייעוץ משכנתאות, והחזון שלי הוא לשנות את הדרך שבה אנשים לוקחים משכנתה בישראל. אני מברך אותך שהצטרפת לסדרת המידע. המטרה שלי לצמצם את פער המידע בינך לבין הבנק, ולגשת לבנק בשיטה שלי הוא לחסוך כסף ולהבטיח ביטחון במשכנתה שלך. בסרטון הראשון אני אתמקד בסוף התהליך, ההליכה לבנק. ייתכן שזה נראה לך תחילת התהליך, אך בקרוב תבין דברים חדשים. ישנן שתי טעויות נפוצות. האחת היא במשא ומתן, כאשר רבים מבצעים אותו לרוחב. כלומר, הם הולכים ומתעייפים מבנק לבנק. מה שאני מציע לך לעשות זה משא ומתן לעומק, כאשר אתה מגיע לסניף בבנק שלך, לאחר מכן לבנק אחר וחוזר חלילה. להתמקד בשני בנקים. חשוב מאוד להגיע לכל פגישה עם פקיד הבנק ולקחת את פרטי ההתקשרות שלו. כך המשך המשא ומתן מתבצע במייל ובטלפון, בנוחות וללא בזבוז אנרגיה. טעות שנייה, והיא קריטית, קבלת תמהיל המשכנתה מהבנק. אסור לך להגיע לבנק ללא תוכנית מימון משלך, ללא תמהיל משכנתה מתוכנן שלך ועבורך. מטרת הבנק היא להרוויח, והרווח הוא בתכנון, כאשר הוא מתבצע בניגוד מוחלט לאינטרסים שלכם. עליכם לתכנן תמהיל משכנתה אופטימלי עבורכם, אשר מחייב בביטחון כלכלי לאורך שנים, חיסכון, שיקולים של פירעונות, טווח הזמן המתאים לכם, סוג הרכישה, השקעה ומגורים וכן הלאה. בכך אתם אלה שמגיעים לבנק עם הצעה ומציעים לו את המשכנתה. חוששים שהבנק לא יקבל את ההצעה שלכם? לא בטוחים מה בדיוק להציע? יישארו איתי להמשך הסדרה.